כן. ואני יודע שיש לכם גם ליין של טיפולים של לייזר לילדים. נכון, ההתמחות שלנו... מה לילדים וללייזר? אז כן. אז זה מדהים, אנחנו משנת 2012 מתמחים בלייזר לילדים, שמדובר פה בילדים שסובלים מסיעור ולא הולכים בקיץ עם קצר. זה אומר, אנחנו עושים את הטיפולים האלה לא מההיבט הביוטי, הטיפולים האלה בעצם באים מההיבט הרגשי. צוות מקצועי ליווה אותנו עד היום, הצוות הזה מלווה אותנו, ויש לנו גם, שתתפלאו לשמוע, יש לנו גם בנות 4.5, שצוחקים עליהם, מציקים עליהם. יש לנו ילדה בת 6 שהעבירו אותה בית ספר, בגלל שעשו עליה חרמות בגלל שפם. אז כן, ומגיעים אלינו מאילת בעיקר ילדים ממוצא מזרחי או ממוצא פרסי. יש גם אשכנזים, כן, יש גם פולנים, אבל... כן, נכון, העיראקים, הפרסים, הגרוזינים, כן. אבל יש נישואי תערובת.